שלום לכולם, אני אגר, אני מהנדסת אפליקציה פה בחברת סיסטמטיקס. אז כמה דברים לפני שאני מתחילה, אז אני רוצה להגיד שמאחר ואנחנו בוובינר ואני מדברת ברצף, אז אתם קודם כל מוזמנים לשאול שאלות ב-Q&A, ואני אתייחס לשאלות בסוף הוובינר. זהו, אז הרעיון בוובינר הזה הוא לבצע איתכם היכרות על דברים בסיסיים שאולי אתם לא מכירים במטלאב. אני יכולה להעיד על עצמי שבתור סטודנטית לשעבר שהשתמשה המון במטלאב, לא הכרתי את נושא קריאות התמיכה, לא של האתר של מטוורקס ולא את האתר של סיסטמטיקס, וכל פעם שהייתי צריכה משהו ספציפי הייתי רושמת how to בגוגל ולא תמיד מצאתי את התשובה. אז היום ניגע בנושא של באמת איך פותחים מולנו סיסטמטיקס קריאות תמיכה. אחר מכן אני אציג לכם נושאים עיקריים וחומר שיכול לשמש אתכם באתר של סיסטמטיקס, משם נעבור להיכרות עם האתר של מטוורקס, אתר באמת שופע, מנוע חיפוש אדיר, ובסוף חלק ניכר מהוובינר יהיה על כמה טיפים וטריקים של שימושים במטלאב שיכולים מאוד להקל על העבודה שלכם. ודבר אחרון לפני שמתחילים, אז אני אגיד שבמהלך הוובינר אני אציג בפניכם שני סקרים אנונימיים, אנחנו באמת לא נראה מי ענה מה, אז אתם יכולים לענות בצורה חופשית, וזה ייתן לי קצת יותר מידע עליכם, שיעזור לי במהלך הוובינר. אז נתחיל בסקר ראשון. אז הסקר הראשון זה כמה קריאות שירות פתחת בסיסטמטיקס. מעולם לא פתחתי קריאה, מעט, 1-2, והרבה מי סופר. תן לכם ככה כמה שניות לענות. אוקיי, טוב, אז אני רואה, בואו אני אראה לכם ככה את התוצאות. מעולם לא פתחתי קריאת תמיכה, זו התשובה, רגע, אני אשתף אתכם, זו התשובה הנפוצה ביותר, יש אנשים שפתחו קצת, 1-2, ואין מישהו שממש פתח הרבה. אוקיי, אז יופי, אז זה נחמד, זה אומר שזה יעזור לכם פה. אז אצלנו ניתן לפתוח קריאות תמיכה בשתי דרכים. הראשונה זה דרך הטלפון המותג פה בצד, והשנייה, הדרך היותר מומלצת, זה דרך האתר שלנו. זה פשוט גם מקל על כל התהליך מבחינתכם, ככה אתם לא צריכים להסביר לנציג מה התקלה, אתם יכולים לשתף כל מיני קבצים, אני תכף אראה. אני רוצה להגיד שאין עדיפות לאף אחד מהדרכים מבחינת זמינות, אז הזמינות שלנו בשתי הדרכים מאוד גבוהה. וזהו, אז בואו ניכנס לאתר ונראה. מעולה. אז זה האתר שלנו. עכשיו, תחת לשונית התמיכה, פתיחת קריאת שירות, אתם יכולים להיכנס ולפתוח קריאות תמיכה. ממש ממלאים פה את כל הפרטים הרלוונטיים, בחירת קו מוצר, אתם בוחרים במוצר של מטוורקס, וסוג קריאה, אני טיפה להרחיב על זה. יש פה שלוש סוגים, התקנה ואקטיבציה, זה באמת כל מה שקשור להתקנה של גרסאות. אני גם אציין פה שיש כבר גרסה חדשה של 2020 שאפשר להתקין אותה. טיפול ברישוי, כל מה שקשור להעברה של רישיונות וטיפול ברישיונות גם כן נכנס תחת הקטגוריה הזאת. והקטגוריה האחרונה זה התחום הטכני, זה התחום שלנו, של מהנדסי האפליקציה. זה באמת כל מה שקשור לאחר שהפעלתם את המטלאב וממש דברים שיותר קשורים לפונקציונליות, זה תמיכות מהסוג הזה. גרסה, הכוונה לגרסת המטלאב שלכם, נושא הבעיה, באמת תפרטו פה כמה שיותר על מה הבעיה שלכם, גם בהרחבה אתם יכולים לתאר פה, כדי שאנחנו נדע לתת באמת את המענה היותר יעיל, ומספר רישיון, פה זו הזדמנות גם כן לציין, שאת מספר, כשאנחנו נותנים תמיכה למי שבאמת בהחזקה אצלנו, אז ככה שאם אתם בהחזקה, באמת תנצלו את העובדה הזאת שאנחנו יכולים לתת לכם שירות, אנחנו באמת שמחים לעשות זאת, ובמידה ואתם לא בהחזקה אצלנו, אז באמת שתדעו שקיימת האופציה הזאת לחדש החזקה, וכך אתם באמת יקבלו את התמיכה מאיתנו. אז איך מוצאים מה המספר רישיון? ניכנס למטלאב, כותבים את המילה והמקף סופור, Enter,
ככה מופיעים לכם כל הטולבוקסים שמותקנים אצלכם על המחשב, ובנוסף גם המטלאב לייסנס נאמבר מופיע פה, זה המספר שאתם פותחים איתו את הקריאה, וזהו, בסוף אתם לוחצים בו על העלאת קבצים שאתם יכולים להעלות, ופתיחת קריאה. כן, מקווה שעד פה אתם איתי, גם מוזמנים תוך כדי לשאול שאלות, אני אענה לכם בסוף הסשן, וזהו, אז פה אני אציג גם בקצרה את האתר שלנו, זה האתר של סיסטמטיקס, תחת פתרונות ומוצרים, Technical Computing and Model Based Design, אתם יכולים להיכנס ללשוניות פה ולמצוא המון המון מידע על אודות המוצרים שלנו, של מטלאב, אז ניכנס למוצרים, ופה בצד שמאל אתם רואים כל מיני מוצרים שקיימים אצלנו, שאתם יכולים להיכנס ולקבל הרחבה בעברית על כל המוצרים, כישורים, תמונות, כל מיני סרטונים שאתם יכולים באמת לעזר בהם, וגם למטה כל מיני מוצרים רלוונטיים הקשורים לאותו נושא, באמת אפשר לעזר במידע הזה, יש פה המון המון מידע שאנחנו באמת השקענו וכתבנו, אז זה מהבחינה הזאת של המוצרים. מבחינת הקורסים, אגב, אתם יכולים פה להירשם לקורסים שלנו, לראות סילבוסים ולהתרשם, ואני רוצה עכשיו להיכנס ללשונית הזאת, סיפורי הצלחה, פה אתם גם יכולים להתרשם מכל מיני חברות שהשתמשו במוצרים שלנו, ובאמת הצליחו להשתמש בהם בצורה שהיא טובה, יעילה, וסיפק להם פתרון טוב, אז יכולים להתרשם פה בכל מיני סיפורים שקיימים. לשונית הוובינר, אז כמו הוובינר הזה, יש עוד וובינרים שמתוכננים ככה בשבועות הקרובים, אז אתם גם יכולים להתעדכן בוובינרים הקרובים, וגם כמובן להתרשם ולראות וובינרים שכבר התקיימו, לצפות בהם, ובמידה ואתם לא יכולים לצפות בוובינרים הקרובים, אתם יכולים באמת לבקש שנשלח לכם הקלטה, וישלח לכם אחר כך קישור. ודבר אחרון שאני רוצה להציג זה הבלוג שלנו, בלוג באמת באמת עם המון המון תוכן שאנחנו מעדכנים ממש לעתים תכופות, אז אם פה יש פוסט חדש של מה חדש בגרסת ה-2020A, שורי כתב, מהנדס אפליקציה אצלנו, פוסט שאני כתבתי על אפ דיזיינר, בתוך הפוסט אתם גם יכולים לראות כל מיני סרטונים שאנחנו הכנו, זה גם כן דרך מאוד נוחה לקבל מידע, וזהו, מפה אנחנו נעבור ככה לאתר של MathWorks, אז כמו שאמרתי קודם, זה אתר באמת שופע, זה באמת מנוע חיפוש שהוא מאוד מרשים, ואתם יותר ממוזמנים לעזר בו, כל מי שעובד עם מטלאב, אני כאילו, תוך כדי שאני עובדת, זה תמיד פתוח אצלי בצד, ואני נעזרת בחומרים פה. אז תחת לשונית הפרודקט, יש פה גם את כל המוצרים שמטוורקס בנו, מאכלסים אצלם, תחת כל כותרת כזאת ניתן למצוא את הטולבוקסים הרלוונטיים, אנחנו נגיד ניכנס פה לדיפלוימנט, למטלאב קומפיילר, ונראה שגם פה יש הרבה הרבה מידע אודות המטלאב קומפיילר והנגזרות של המטלאב קומפיילר, וככה נעבור טיפה לסוף. אז כאן יש לנו עוד חומרים נוספים על הקומפיילר, אם זה דוקומנטציה, פונקציות, עוד כתבות, user stories וכאלה. מה שאני רוצה להיכנס פה זה ל-release notes, שהרבה לא יודעים, אבל release notes בעצם זה כל מה שהשתנה מגרסה לגרסה עבור אותו כלי. אז אני יכולה לראות מה קרה בגרסת 2019B ומה שופר בהשתנה בגרסת 20A, וככה עבור כל הכלים שלנו. מה שנחמד באמת להיכנס זה הדוקומנטציה, שזה באמת כל ההסברים אודות אותו מוצר קיימים בדוקומנטציה, אם זה פונקציות רלוונטיות, אפליקציות, וידאוים רלוונטיים, תשובות על אותו כלי, וכאן בצד שמאל אתם יכולים לראות מין תוכן עניינים כזה, מניו כזה שאתם נכנסים לכל אחד מהתתי נושאים, ויש פה עוד תתי נושאים ועוד תתי נושאים, וככה באמת יכולים להשאיר את הידע שלכם וללמוד המון. אז מפה אנחנו נעבור ללשונית של הסופורט, אני רוצה להראות לכם שגם פה יש את הדוקומנטציה, אני אעבור ללחצן פה של ה-examples, אז עבור כל נושא, שקיים, יש לכם דוגמאות רלוונטיות לאותו נושא. וככה אתם באמת יכולים ללמוד גם מהדוגמאות, זה ממש קודים שאתם יכולים ליישם אותם במטלאב ולעבור אחר הקוד. זה לגבי דוגמאות.
יש פה וידאו עם בדיוק אותו הדבר, עבור כל נושא, וידאו עם רלוונטיים, שאתם יכולים לצפות עם הסברים, מאוד נוח. יש פה את MATLAB Answers, אז מי שלא מכיר, ככה זה גם כן עבור כל טולבוקס, תשובות ושאלות, עכשיו יש פה את ה-Accepted Answers, זה בעצם תשובות שקיבלו מין אישור שהן נכונות, ואתם מוזמנים גם כן, אם יש לכם איזושהי בעיה שאתם אולי יכולים לפתור פה, וכמובן גם להגיש אצלנו קריאת תמיכה, זו אופציה שהיא רלוונטית ונהדרת. ובאג רפורט, גם בנוגע לבאגים שאתם מוצאים, יש לכם פה עבור כל גרסה את הבאגים שקיימים אצלה, וכמובן פתרון לבאגים, אז פה אני גם מזכירה שאתם יכולים גם לפנות אלינו בנושא הזה. ונעבור ללשונית קומיוניטי, שזה לשונית שנהדרת ואהובה עליי. אז פה יש את משהו שנקרא File Exchange, הרבה לא יודעים עליו, אבל זה בעצם מאגר ענק של המידע, אם אתם רואים פה את המספרים, שמכיל גם פונקציות שאנשים העלו, וגם אנשי מאפבוקס העלו, גם כל מיני אפליקציות וכל מיני קבצי M ומודלים בסימולין, וכל מיני support package כאלה ואחרים. זה מאגר שאתם גם יכולים להעלות קבצים בעצמכם, וגם יכולים להוריד קבצים שאנשים אחרים העלו, וכך באמת להשתתף עם הידע הזה. ולבסוף הלשונית של האבנט, אז יש פה כל מיני, כמו שאצלנו יש את הלשונית של הוובינרים, אז גם פה יש את ה-upcoming webinars שאתם יכולים להירשם אליהם בצורה שהיא חופשית, וללמוד גם ככה אפילו במיוחד בזמנים כאלה שאתם ככה בבית ואפשר לנצל את הזמן ובאמת לרכוש הרבה מאוד ידע. זה כל מיני וובינרים שכבר היו, אירועים שקיימים במאטוורקס, סמינרים, אז גם פה זו הזדמנות נהדרת. עוד משהו בקומיוניטי שאני עכשיו נזכרת עליו שרציתי לדבר, זה הקודי. אז הקודי בעצם מאפשר לכל מי שבאמת ככה גם חדש וגם לא חדש במטלאב, קצת לאתגר את עצמו. אתם יכולים באמת להיכנס לכל מיני, נגיד, כאן זה לשונית של בייסיקס ווקטורים, ואתם יכולים פה ממש לקחת כל מיני משימות שמטוורקס מאתגרים אותנו, למלא את התשובה שלכם, ולבדוק אם צדקתם, אם טעיתם, להסתכל על פתרונות של אנשים אחרים. יש את זה במלא מלא תחומים, זה די אדיר בעיניי, זה ממש כמו משחק, ואתם יכולים באמת להתרשם מזה, וככה להמשיך וללמוד עוד אודות המטלאב. אז זהו לגבי ככה הסקירה. אני עכשיו, אני אפתח בסקר נוסף. אז רגע. אוקיי, כמה שנים אתה משתמש במטלאב? 0 עד 2, 3, 5 או 5 ומעלה? אופה, אני רואה ש... טוב, גם פה יש תשובות מגוונות, אבל הרבה לקוחות ותיקים. אוקיי, מעולה, אז אני רואה, אני אשתף איתכם את התוצאות. אז הרוב באמת הם משתמשים בתיקים שלנו, ואני מקווה שאני עכשיו הולכת לחדש לכם לכל מיני דברים ולהרחיב לכם את הידע, אז מה שנעשה עכשיו זה אני אפתח את המטלאב, ונעבור לכל מיני טיפים בעבודה עם המטלאב. אוקיי. מעולה. אוקיי, טוב. אז אני קודם כל רוצה לספר לכם שאני באופן אישי לומדת הרבה מאוד מהקריאות תמיכה שאתם מפנים אלינו, ואחת מהקריאות הראשונות שלי הייתה על משהו שנקרא MATLAB Project, אם שמעתם או לא. אז פנה אליי מישהו ואמר לי שיש לו הרבה מאוד קבצים, הרבה מאוד פונקציות שקוראות לפונקציות אחרות, והוא צריך לעשות סדר בכל הבלאגן הזה, ואני הצעתי לו להשתמש במטלאב פרוג'קט. אז כל הרעיון שעומד מאחורי המטלאב פרוג'קט,
זה עובדה שאפשר במקום אחד לנהל את כל הקבצים שלך, אתה יכול לשתף את הפרויקט עם עוד אנשים, להפיק דוחות של שינויים, לעקוב אחרי השינויים, לייצר קיצורי דרך, לראות סכמות של פונקציות, וזהו, אז בואו נתחיל, אני אפתח איזשהו פרויקט קיים, אבל לפני זה אני רק אראה לכם איך פותחים פרויקט. אז תחת ה-Home New Project, יש את ה-Blank Project, או From Folder, או כל מיני דרכים אחרות, ואתם פותחים פשוט פרויקט, ומתחילים ככה פשוט לנהל את הפרויקט שלכם. אז אני אפתח עכשיו איזושהי דוגמה, וככה אני אדגים לכם בצורה טובה מה זה פרויקט. אז אני מריצה עכשיו את הסקשן, וזה חלון של פרויקט, אתם רואים פה למעלה פרויקט. עכשיו כל התיקיות האלה זה תיקיות שאנחנו נמצאות כבר בתוך הפרויקט שלנו. ויש פה עוד תיקיות שלא נמצאות בפרויקט שלנו, אם אנחנו לוחצים על העול, אנחנו רואים את כלל התיקיות הנמצאות. עכשיו, אם אני רוצה לבצע איזשהו, בעצם לייצר איזשהו קיצור דרך. אז אני לוחצת פה על New Shortcut, וככה אני מייצרת קיצורי דרך. אני אסביר מה זה קיצורי דרך. נגיד, יש לי עכשיו כל מיני בדיקות שאני מבצעת על מנת לבדוק את האלגוריתם שלי. יש לי פה איזשהו קיצור דרך, שנמצא כאן למעלה, Run All Test. כשאני לוחצת עליו, הוא מריץ את כל הבדיקות, ואני רואה פה ב-Command Windows שהבדיקות שלי רצות, וככה על ידי קיצור דרך אחד יכלתי לנהל את כל התיקיות ולהריץ בעצם את כל הבדיקות. קיצור דרך נוסף שיצרתי פה, ובעצם אני אגב לקחתי את הקובץ הזה מאיזשהו דוגמה של מטרוקס, גם אתם יכולים לקחת וליהנות ממנו וללמוד. קיצור דרך נוסף זה אודות האפליקציה שקיימת פה בפרויקט, וככה על ידי לחצן אחד פתחתי את האפליקציה, וכמובן, כמו שאמרתי, אפשר לייצר קיצורי דרך נוספים. איך אני מוסיפה תיקייה חדשה לפרויקט? אז מכה שמיני New, Folder, Script, Live Script, כל דבר כזה או אחר שאני רוצה, אפשר להוסיף פה, בצורה ממש כמו שעושים בווינדוס, בצורה נוחה. ומשהו מאוד מגניב שקיים בפרויקט, זה ה-Dependency Analysis. כשאני לוחתת על Analyze, מה שזה עושה, זה מראה לי ככה, איזה פונקציות קורות לאיזה פונקציות, וזה גם מראה לי את הפייל טייפ, איזה סוג. עכשיו, כל פעם שאני לוחצת על טייפ אחר, אני יכולה, זה מדגיש לי את הטייפ עליו אני לוחצת. לחיצה כפולה על כל פונקציה, מראה לי באמת את הקוד העומד מאחורי זה. ומשהו עוד מגניב שקיים פה, זה שפה בצד יש לי איזה מוצרים, אני משתמשת באותו פרויקט. אז פה ספציפית אני משתמשת רק במטלאב בסיסי, אבל אם יש לכם טולבוקסים נוספים, אז גם כן הם יהיו נוכחים פה, תחת הפרודקט. אני יכולה ללחוץ גם פה על Expand All, ולראות מי קורא למי ובאיזה, כמובן באיזה שורה, זה מה שעושה Expand. וזהו, זו צורה מאוד נוחה ככה לנהל את הפרויקט, אני יכולה גם לראות את זה בצורה של טייבל, וככה לראות מי קורא למה. אני רואה שיש פה כל מיני שאלות, אז אני רק אענה עליהן בסוף, שתדעו, אז אני אתייחס להכל בסוף. ועוד משהו שאני רוצה להראות לכם, זה במידה ואני עכשיו, נגיד משנה משהו בפונקציה. אני עכשיו נכנסת פה לאיזושהי פונקציה, ואני רושמת פה, נגיד, רגע, איזושהי הערה, edit the app, ועכשיו אני לוחצת על save. עכשיו שאני נכנסת לפרויקט, אם אתם שמים לב, גדל לי פה התיקיות שהשתנו לי, לחיצה ימינית על אותו קובץ ששיניתי, לחיצה על compare, אני יכולה לקבל איזשהו דוח כזה של מה השתנה לי, זה מסומן לי, ואני רואה שבאמת שיניתי את זה ונוספה לי פה איזושהי הערה. למה זה טוב? זה טוב בגלל שאם אני עכשיו משתפת את הפרויקט הזה עם מישהו אחר, אני תכף אגע איך עושים את זה,
אז אני יכולה עכשיו להסתכל על איזה שינויים הוא ביצע בפרויקט, בפרויקט, ואחר כך באמת לעקוב אחרי השינויים. ובסוף, כמו שאמרתי, אז יש את עניין השיתוף. אני יכולה לשתף את זה בקובץ זיפ, באימייל, בכל מיני דרכים, בגיטאפ, כל מיני דרכים, אני יכולה לשתף את הפרויקט. משהו נוסף מגניב שאני יכולה לעשות זה הסטארט-אפ שאט-דאון. אני יכולה להגדיר איזה תיקיות ייפתחו בזמן שאני פותחת את הפרויקט, ואיזה תיקיות ייסגרו בזמן שאני סוגרת את הפרויקט. ויש פה בצד את העניין של הגיט. אז יש אפשרות לעשות ניהול של סורס קונטרול ולעבוד בצוות בצורה יותר נכונה. אני לא אכנס לסיפור הזה עכשיו, אבל מי שמכיר, אז שתדעו שיש את האפשרות הזו. אוקיי, אז ככה זה היה בקצרה מעבר המעמד לפרויקט, אני מאוד מקווה שחידשתי לכם. עכשיו, אני רוצה להראות לכם פה את הקובץ MLX, סיומת MLX. אם אתם רואים, זה לא איזשהו קוד רגיל, זה לא קובץ M, זה קובץ MLX, שמה שזה אומר, שזה איזשהו Live Editor. אני קצת אסביר וארחיב טיפה לפני שאני אדגים לכם. אז ה-Live Editor, מה שהוא מאפשר לכם, זה בגדול לספר את הסיפור שלכם בעזרת קוד. הוא עושה לכם חיים קלים, גם בשבילכם וגם בשביל מי שאתם משתפים איתו את הקוד. הוא מאפשר לכם לייצר מעין מחברת כזאת, מין נוטבוק, שאתם יכולים לשלב בה גם קוד וגם חומרים נוספים, כמו טקסט, כמו תמונות, כמו לינקים ומשוואות. כפי שאתם רואים פה, אפשר לייצר ככה סקשנים בין קוד לקוד ולהריץ את הקוד בסקשנים. אני מתייחסת לזה כמו איזו הפרדה של עמודים, ומה שבאמת גורם לי לאיזשהו פישוט וביור של הקוד. כמו שאמרתי, אז ניתן כל סקשן להריץ בנפרד, וזהו, אני עכשיו אפתח איזושהי דיגומה שתמחיש אפילו עוד יותר את עניין ה-Live Editor, ואני אלמד אתכם ככה כמה דברים. אחלה. אוקיי. אז הדוגמה הזאת, זו דוגמה שבעצם מציגה לנו איזשהו סיגנל של EKG, וגם מנתחת אותו, עושה לו איזשהו אנליזה. אני אריץ ככה את הקוד, ובינתיים אני אעבור איתכם טיפה על הדברים. אז אם אתם שמים לב, בצד ימין יש לנו כאן את כל התוצאות, ממש בצורה שהיא חיה כזאת, וכאן במהלך הסקריפט אתם יכולים ממש לכתוב כותרות, הערות, וכל מיני דברים, שממש יוצר, כמו שאמרתי, איזושהי מחברת. משהו שאני מאוד אוהבת, בגלל הדבר הזה, אני מאוד אוהבת לעבוד בלייב-סקריפט, זה העובדה שיש פה איזשהו עורך אוטומטי, ונגיד, ואני עכשיו רוצה לטעון איזשהו קובץ, אז הוא יודע להשלים לי לבד את הקובץ שאני רוצה, בהתאם לפקודה load לצורך העניין במקרה הזה, אז הוא ממש יודע להשלים לי לבד, וזה מאוד מקל על העבודה שלי עם המטלאב. בנוסף, אני יכולה באמת להוסיף פה כל מיני קבצי טקסט, כמו שממש, סליחה, לא קבצי טקסט, כל מיני טקסט ככה להוסיף. אני יכולה להוסיף מן הסתם גם קוד, אני יכולה להוסיף פה בלשונית של האינסרט כל מיני תמונות, היפר-קישורים, משוואות. אני אציין שאיך פותחים בכלל את ה-Live Editor, אז תחת ה-Home יש לכם פה On New Live Script, On New ו-Live Script, שתי האופציות הן נכונות, ככה בעצם אנחנו פותחים קובץ של MLX. מה עוד אני רוצה להראות לכם? תחת ה-Insert יש פה משהו שנקרא Task. אז אם ניכנס לפה, יש פה כל מיני מין משימות כאלה, שאני יכולה להריץ אותן בצורה שהיא אוטומטית כזאת, וזה ישנה לנו כל מיני פונקציות בקוד, אני אמחיש למה אני מתכוונת. אני אוסיף פה איזשהו טאסק של Clean Outliers. ופה אני בוחרת, נגיד, ב-EKG. ואני רוצה להסיר את כל ה-Outliers, אז כפי שאתם רואים פה בצד, רגע, אני אפילו יכולה לשנות את התצוגה, שהיא תהיה פה מתחת, אז אתם רואים שיש לי דאטה לפני ה-Outliers,
ככה מאחורה, אחרי האוטלייר, זה מראה לי גם מה האוטלייר, אז זה ככה משהו מגניב שאפשר לעשות עם, עם ה-Live Editor. יש פה עוד כל מיני טסקים אחרים, שזה ממש מגניב, וכמובן אני יכולה לשנות את, את המשימות פה בפנים, ולראות גם איך זה משתנה פה בתמונה. בסוף אני יכולה גם להפוך את זה לקוד, convert task to editable code, ולראות את הקוד שעומד מאחורי זה. אז זה ככה נחמד. עוד משהו שאני רוצה להראות לכם, זה שליטה על פרמטרים בתוך, בתוך אותו אלגוריתם שלכם. רגע, חפש פה איזו שורה ספציפית. יש פה איזו שורה, תכף אראה לכם, שבעצם מגדירה לי את הסף של, של מציאת הפיקים, של מטילת גלי ה-R פה ב-EKG. אז הסף המוגדר כרגע זה 2500, ואני על ידי פה תחת לשונית ה-Insert Control יכולה בעצם להוסיף איזשהו סליידר ולשנות את הערכים בצורה שהיא אינטראקטיבית בסליידר. עכשיו כשאני אריץ את זה, ואני אריץ גם את הפלוט, אני רואה עכשיו כעת, הוא לא מוצא לי את, את הגלי R החדשים, ועכשיו שאני נגיד מורידה פה את הערך, אז הוא גם ימצא לי יותר מדי גלי R חדשים, ובאמת ככה אפשר, אם יש לכם איזשהו משהו של סף, אז אפשר לשחק עם זה, יש פה עוד כל מיני פיצ'רים נוספים בקונטרול, שאפשר לשחק עם זה, זה גם משהו נורא נחמד, וזהו, בסוף אני יכולה לשמור את ה-Live Editor בכל מיני אפשרויות, אם זה PDF, Word ו-HTML, או כל מיני כאלה. אני עכשיו אראה לכם איזשהו דוגמה לקוד שכבר שמרתי. אז ככה זה נראה. זה פשוט ממש נראה כמו קובץ שיצרתם אותו בעצמכם, וככה באמת אפשר לשתף את זה גם עם מי שאין לו מטלאב, גם עם מי שיש לו מטלאב, ובצורה כזאת נחמדה הוא יכול להבין מה יש לכם בקוד, נורא אינטראקטיבי וכיפי. אוקיי, אז זה היה ל-Live Editor. ככה עוד שני דברים קטרים שאני רוצה לעבור איתכם. דבר ראשון, זה תחת ה-Home, יש לכם פה Learn MATLAB. כשלוחצים על זה, זה פותח לנו, אני תכף אראה לכם, איזשהו קישור, שמוביל אותי ל-MATLAB On-Ramps. זה קורסים אינטראקטיביים שאתם יכולים לבצע באתר של MATWORKS, זה קורסים בחינם, ואתם לא צריכים, אז באמת קורסים של איזה שעתיים, שלוש, שהם גם מאוד מאוד אינטראקטיביים, אתם יכולים לכתוב שם קוד, יש שם חיווי אם צדקתם, אם טעיתם, תוך כדי סרטונים והסברים, אז זה נורא נורא נחמד, יש פה גם על מטלאב בסיסי, גם על סימולינק, משין לרנינג, דיפ לרנינג, וממש חדש, יש גם על סטייט פלו, אז שתדעו שזה קיים, וזה ממש נהיה נחמד ככה לעשות את זה, ובאמת ללמוד מזה. ודבר נוסף שאני רוצה להראות לכם, זה משהו שאני נתקלת בו הרבה בקריאות תמיכה, זה הנושא של המטלאב קומפיילר. אז תחת הפרודקט, תחת הקומפיילר, אני אכנס ככה למה שראינו קודם בסוף בסוף, וזה הדרישות של המוצר. אז תחת ה-Previous Release, דרישות של ה-Previous Release, אני יכולה להיכנס לגרסאות הקודמות של המטלאב, ולהיכנס ל-Supported Compiler. אז הרבה פעמים שואלים אותי איזה קומפיילרים נתמכים בגרסה הזאת או בגרסה הזאת, וככה תחת הקובץ הזה אתם יכולים להבין איזה קומפיילרים נתמכים, גם בנוגע לקודר ולדיפו, יש לכם פה הרבה מאוד מידע, לגבי אותם, אותם רכיבים או אותם טולבוקסים שנתמכים, סליחה, אותם קומפיילרים שנתמכים בגרסאות השונות, אז זה באמת אפשר למצוא פה באתר. וזהו, אני אסכם ככה בקצרה את מה שעברנו, כי כן, באמת הכנסנו הרבה מאוד חומר במעט זמן, אז אני ממש מקווה שהצלחתם ככה לעקוב אחריי.
אז דבר ראשון שאני רוצה להדגיש זה העניין של הפתיחת קריאת תמיכה, ראיתם שזה באמת באמת העניין שהוא פשוט, ואתם באמת שיכולים לעזר בנו עם כל התייעצות שיש לכם או שגיאות שאתם מקבלים, אנחנו נשמח ככה לעת ולעזור. דבר שני, ראיתם את האתר של סיסטמטיקס, שכן, יש בה הרבה מאוד מידע והרבה מאוד אנשים לא יודעים את זה ולא מכירים את זה, אז אתם ממש מוזמנים ככה להסתכל ולצפות וגם להירשם לוובינרים הבאים שאנחנו מעבירים. האתר של מטוורקס, גם כמו שאמרתי, מנוע חיפוש אדיר, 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 יש שם המון המון דברים ואופציות ומידע שאתם יכולים לרכוש. ולגבי המט לפרויקט, ראינו איך זה באמת יכול ככה לעזור לנו למי שיש לו פרויקט עם הרבה מאוד פונקציות, ככה לראות מי קורא למי ואיך לנהל את התיקיות שלכם. הלייב סקריפט, שזה גם כן מאוד מאוד מגניב ומאפשר לכם כתיבה אינטראקטיבית. ראינו איך ניגשים לקומפיילרים הנתמכים עבור כל גרסה, ככה אם אתם נתקלים באיזושהי בעיה, גם אתם יכולים למצוא את זה באתר של מטוורקס, ועל האון-ראמפס, שאתם באמת עכשיו יכולים מפה ללכת ולהתחיל לעשות את האון-ראמפים במגוון רחב של נושאים. זה אגב המייל שלי, מי שרוצה ככה לרשום, אני אשמח גם לענות לכם על שאלות כמובן, ו... נשמח עכשיו ככה לגשת לכל השאלות שהיו תוך כדי, אז אני פותחת את זה, רגע. כמה שניות אני אסתכל על השאלות. אוקיי, בטח, אני יכולה להראות, אז יש פה את ארטיום ששואל אם אני יכולה איך, להראות איך אני הופכת כל מיני קבצים שכבר קיימים לפרויקט, אז אם אני אכנס רגע למטלאב, אז פה תחת הניו יש לי פרויקט, כמו שראיתי קודם, ואז יש לי פה From Folder, כך שאני יכולה ללחוץ על איזשהו תיקייה שהיא כבר קיימת לי, וככה להפוך אותה לפרויקט. הספציפית התיקייה פה לא אם אני יכולה גם אותה להפוך לפרויקט, ונגיד אנחנו רואים פה שעכשיו כל מה שיש לי בתיקייה הפך להיות פרויקט. אז ארטיום, אני מקווה שעניתי לך על השאלה. זהו, אני אשמח לשמוע אם יש לכם עוד שאלות נוספות, ואם לא, אז אני אפילו טיפה להרחיב ככה באיזה שתי דקות על דברים שאני רציתי עוד לדבר. אז הרבה פעמים אני גם שומעת על הלייב אדיטור, שאולי יותר איתי או פחות איתי, או כאילו דברים שקשורים למהירות, אז מה ששכן רציתי להדגיש, ש... מגרסה 19B וגרסה 5 של 19B ב-2020A, המהירות היא אותו הדבר, ככה שאין מה לחשוש מזה. ובאמת הלייב סקריפט הוא די ישן והרבה לא מכירים אותו, הוא התחיל מה-16A, והפרויקט מה-19A, ככה שאם זה רלוונטי לכם אתם יכולים להשתמש בשני הדברים האלה. וזהו, אני ככה מקווה שעזרתי ולמדתי, ולמדתם והשכלתם מהוובינר הזה. אז תודה רבה לכולם, ושיהיה המשך ערב נעים ויום נעים, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו לוובינרים הבאים שאנחנו מקיימים פה במהלך השבועות הקרובים. תודה רבה.